מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, עם סיפור טוב אתה לא לבד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים, המוגש לכם באהבה מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. פרץ חמדה תבוא, תתגשם לכל התקוות, פה נחיה ופה ניצור, חיי אושר חיי דרור, פה תהי השכינה שורה, פה תפרח גם שפת התורה. Shiru shir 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 gilu gil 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 niru nir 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 od yavo nitani shiru shir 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 gilu gil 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 niru nir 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 od yavo deron. קורות חייו של אריה יובה אליאב, שהוא בעצם היום מביא לנו את הסיפור של מדינת ישראל וארץ ישראל. אז גבירותיי ורבותיי, אנחנו נזמין עכשיו את החברים שיעשו פה את הערב הזה, והראשון, פרופסור אוחנה, פרופסור דוד אוחנה, הגברת בת שבע אפרים, א' בית יהושע, הסופר אלי אמיר, תת אלוף מיל איציק סגב, אמיר פרץ, וגבירותיי ורבותיי, האחד והיחיד, לובה אליאב. אשכול היה בשנת חייו האחרונה, לאחר מלחמת ששת הימים. לא בריא ומר נפש. היה מר נפש מפני שנראה היה לו, ובצדק, שגזלו ממנו את התהילה של ניצחון ששת הימים. מפני ששת הימים הוא היה מנצח עם דיין, עם אלון, עם כל אחד, הוא הכין את הצבא. ואני הייתי מאוד מאוד קרוב ומיודד איתו. ואני הבאתי לו את הרעיונות האלה, שהדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, אני ביקשתי ממנו קודם כל חצי שנה, שייתן לי, הייתי סגן שר, שייתן לי לנוע בשטחים. אני לא ערביסט כמו אלי, אבל אני איש שעבדתי עם פליטים, יהודים לא יהודים, בארץ ובעולם, והתחלתי לנוע בגדה וברצועה, שלושה חודשים ברצועה, שלושה חודשים בגדה. חזרתי לאשכול, ואמרתי לו, אשכול, יש שם תנועה לאומית, יש שם עם בהתאבות, יש שם פליטים, מאות אלפי פליטים, הם כולם בהלם, ואני אומר לך מניסיוני שאין קל לעבוד עם פליטים כאשר כל האוכלוסייה בהלם. אנחנו יכולים להציע תוכניות גדולות ליישוב הפליטים במקומותיהם, לא במדינת ישראל, בגדה וברצועה, והבאתי לו תוכניות. ואני באותו זמן הגעתי בעניין אחר לרוברט מקנמרה, שהיה ראש הבנק העולמי בוושינגטון. ואני דיברתי אותו, והוא אמר לי, תראה, אני מכיר אותך, שאתה הבאת תוכניות גדולות ליישוב פליטים באיראן. אני הייתי בראש משלחת ישראלית ליישוב רבבות פליטים מרעידת אדמה גדולה באיראן. הוא אומר, הבאת לי תוכניות. למה אתם לא מביאים עכשיו תוכניות ליישוב הפליטים? הוא אמר לי באנגלית, מיסטר אליאב, money is no problem, money is no problem, תביאו תוכניות. ואני חזרתי לאשכול ואמרתי לו, תראה, אנחנו יכולים לגשת עכשיו עם טובי האנשים שלנו, להתחיל לגשת, קודם כל לגרש את אונרה. אני אומר את זה לא מנה שקרה מה שקרה לפני, זה מתועד. אמרתי לו, קודם כל לפרק את אונרה ולגרש את האנשים שלה, שזה כאן של צרעות, ובואו נתחיל לטפל באוכלוסייה בעזה ובגדה. ואשכול
אשכול היה כבר, הוא אמר לי, לך ליונגרמן, לדיין, והלכתי לדיין, ועד שהספקתי להסתובב, אשכול נפטר, חבל, עוד שנה, שנתיים של אשכול, היינו כולנו נראים אחרת. ואז דיין אמר לי, יש ראש ממשלה, לך לגולדה, הלכתי לגולדה, היא אמרה לי, לא בעזוב את העניין הזה, עניי עירך קודמים, מתחילים להגיע עולים, ואתה יגאל, הוא יהיה שר קליטה, תלך להיות סגנו, וכאן בא הסיפור של אלי. כך שנדמה לי שאנחנו באותה שנה קריטית, אנחנו הפסדנו מהלך אדיר שאפשר היה להתחיל בו לתפארת ישראל וכיוון לדרך אחרת, אחרת לגמרי. אמיר פרץ, מי הוא הלובה אליאב שלך? לובה עבורי הוא סמל, אחד האנשים שהרבה מאוד שנים אנחנו קשורים מאוד, אבל בוודאי תמיד ראיתי בו את המודל המושלם של איש של חזון, איש של עשייה, איש שידע ללכת עם ה... ידע מה שנקרא להתנהג בחצרות של מלאכים, אבל לעולם לא שכח איך הולכים בין האנשים. וכשאני הייתי, ראש המועצה בסדרות, אז מתי הרגשתי שאני ראש העיר של עיר קוסמופוליטית? זה כשלובה אליאב החליט להיות האזרח בסדרות, והוא הגיע יחד עם טניה לגור ביישוב, והם התמזגו מהר מאוד. אני הייתי ראש עיר די קשוח, ואצלנו בימי שישי כולם היו יוצאים למבצעים של ניקיונות ושקלנות, ואחד היה זורע, ולובה היה פשוט מגנן כמו שמחייכים לא ראיתם. היינו באים, מוצאים אותו שם בין הגינות, בין החצרות, קודם כל משלים איזה שיעור עזר עם איזה ילד, ואחר כך הולך לשתול עוד איזה שתיל בחצר. היה פשוט אזרח מושלם. אבל הסיפור הפיקנטי שמשתלב עם כל מה שהחברים אמרו כאן, לא היה פשוט להשיג טלפון באותה עת. הטלפון היה מצרך לא פשוט. ולובה היה צריך טלפון. אז אני סידרתי לו, ואמרתי למנהל המתנ"ס שלנו, אז בחור בשם סמי בן יאיר, שגר לא רחוק ממנו, אמרתי, סמי, תשמע, כל פעם שלובה צריך טלפון, תן לו לטלפן. אמרתי, בסדר. טוב, לובה בא, דופק בדלת, נכנס לחדר, מטלפן, הולך, ככה חולפים להם הימים, פתאום מגיע חשבון טלפון, הוא צריך משכנתה בשביל החשבון הזה. הוא אומר לי, אמיר, הוא התבייש לדבר עם לובה, הוא אומר לי, תגיד, אמיר, מה אני עושה עם החשבון הזה? מה זה המספרים האלה בכלל שפה מופיעים בחשבון? מסתבר שלובה כל ערב, היה מצלצל לטוניס, ומצלצל לכל פינות העולם למיניהם,
את כל הקשרים והיחסים שהייתם רק חולמים לדעת עליהם, אז עשה לובה שם מהדירה הקטנה בסדרות. כמובן שהיו מהלכים מתואמים עם, שהיו בשליחות, שבין היתר הביאו אחר כך לוועידת מדריד, ומשרד החוץ שילם את החשבון בסוף. רק שתדע, לובה, זה ששילמו לו את החשבון מלא, אבל עוד שנה אחר כך הוא המשיך לשמוע זמזומים וקולות בערבית, והוא אמר לי, תגיד, מה קורה אצלי בבית? אמרתי לו, שמע, השבק ממשיך להיות עליך בטלפון. זה ייקח עוד הרבה זמן עד שירדו ממך. ואני חושב שלובה באמת הוא דבר נהדר בשבילי, כי יש לכל איש פוליטי ימים קשים, וגם לי. ואני, כפי שאתם יודעים, עדיין גר בסדרות, ויש לנו בדיחות במשפחה, מי נמצא במוצב הקדמי, במוצב האחורי, לפי שכונות, אנחנו מחלקים את העניין, אבל אין ספק שלובה, באותם שנים, בשנות ה-80, שבהם איש לא יעז לדבר על מדינה פלסטינאית, או להגיד מדינה פלסטינאית בסדרות, אתה כמעט, מה שנקרא, מסתכן בנפשך, והוא, למרות דעותיו, למרות עמדותיו, הוא וטניה, הקשר האנושי פשוט שבר את כולם. כולם אהבו אותו. לא חשוב מאיזה עמדות, מאיזה תפיסות. הוא היה פשוט אהוב השכונה שם. פשוט דבר מדהים. כל אחד ראה בו את הבית שאפשר לדפוק ולקבל עצה טובה. ואני עצמי, באחד הימים, הודעתי ללובה, טלפנתי אליו, אמרתי לו, לובה, אני בדרך אליך. הוא אומר לי, מה קרה? אני בא אליך. בא לי ניצנה. והגעתי אליו לניצנה, והוא הכין לי חדר, וישנו בלילה בניצנה, וככה כל הלילה דיברנו, אמרתי לו, תשמע, לובה, אני חושב שאני רוצה לפרוש, אני רוצה לבוא להיות איתך כאן בניצנה, אני מתכנן לעבור יחד עם המשפחה שלי, ובוא, ככה לפחות שיהיה לך יורש, שמישהו ימשיך שם את כל השתילים, מתי שאתה תתעייף קצת. אז הוא אמר לי, תשמע, אני לא בטוח שהטעות שאני עשיתי, כשאני החלטתי לפרוש כמזכ"ל מפלגת מפאי, ואני חשבתי שאני עושה דבר ערכי, ואני מקבל החלטה לפרוש, ואולי אם לא הייתי פורש, והייתי ממשיך בעמידה, והייתי ממשיך לספוג את הטריקים והשטיקים והאלבונות פה והאלבונות שם, אבל ממשיך קדימה, אולי היום בכלל פני מדינת ישראל היו שונים לחלוטין. ואז הוא אחד האנשים ששכנע אותי להישאר. אז מי שאוהב את זה יכול לחייך, יש כאלה שאולי לא יסלחו לך על זה, לא בא. אני בכל אופן אוהב אותך אהבת נפש, וזה רק חלק מהסיפורים, רק חלק מהסיפורים. יש עוד דבר אחד שעשינו ביחד. היו ימים שאי אפשר לדבר עם פלסטינאים, ואני החלטתי לעשות מה שנקרא את אחד האירועים הדרמטיים ביותר שהיו במדינת ישראל. כי הרי לעתים רואים בערי פיתוח כאיזה מתחם ימני שמתנגד לפשרה. אני אומר לכם, כמי שגר בסדרות, יש יותר תושבי סדרות שפוחדים מהאבטלה מאשר מקסמים, ויש יותר תושבי סדרות שישמחו שתהליך השלום אכן יואץ. אבל בימים ההם, שקשה לדבר על הידברות, אנחנו עשינו מה שנקרא את הנגב של השלום. והבאנו קרוב ל-50 אלף איש לסדרות. אפשר להסתובב בכלל. ילדים באו מכל הארץ וציירו על, על, על חלוקי נחל יונים, יוני שלום, וכתפו להם עלי זית ועשו מעשה אומנות על גזעים שהביאו מכל מיני ענפי זית מכל הארץ, והיו מרוצי אופניים לשלום. היה שם דבר נהדר, והייתה שם חבורה מאמינה, שאין ספק, היה ליבוביץ' יחד איתך באותו יום, ונדמה לי חלק מהחבורה כאן הייתה, ושי, כמובן, שי בתור שכן, אני מדבר על, על האורחים, כמובן זאת הייתה חבורה שחלק הסתכלו עליה כחבורה תימהונית, אבל הם היו אולי נביאי האמת של מדינת ישראל, ואז החלטנו לעשות את הדבר המדהים, החלטנו לכרות ברית ערים תאומות עם טייבה. ויחד עם לובה, אני כראש הרשות קיבלתי החלטה שכל בתי הספר בסדרות משתתפים בתוכנית הזו. ובמשך שנתיים,
כל פעם בחצי שנה, ילדי שדרות היו נוסעים לטייבה לגור שם עם הילדים, עם המשפחות, וילדי טייבה היו מגיעים פעם בחצי שנה לשדרות לגור עם הילדים בתוך המשפחות. וזאת היה, זה היה דבר מדהים, איך זה שינה שם את התפיסה לחלוטין, איך פתאום אנשים הבינו את המושגים של מה זה נאמנות כפולה, איך ילד בשדרות יכול להגיד, אני לא רואה פסול בזה שילד פלסטיני שם את דגל פלסטין על המיטה שלו, זה כמו שילד יהודי באמריקה שם את דגל ישראל על המיטה שלו, הוא יכול להיות אזרח נאמן אמריקאי ויכול להרגיש קשר עם העם שלו, ואותו דבר הוא אומר, אין שום סיבה להפוך ילד כזה לבוגר. ואני אומר לכם שהנוכחות של לובה באותה עת הייתה באמת אולי הכוח המרכזי שנתן לי כוחות, ובוודאי סחב את היישוב כולו למהלכים שעוד יזכרו הרבה מאוד שנים. ואני שמח שאני כאן לידך, שמח שטניה כאן, אוהב אותך מכל הלב, אתה יודע את זה. תודה. אני רק רוצה משפט אחד. בשבוע שעבר ערכה הסתדרות המורים ערב הצדעה למורות ולמורים בשדרות, ואני הגעתי כמובן לשדרות, והייתי בשדרות בשבוע שעבר בערב, ערב יפה מאוד בבית העם, ולשמחתי הרבה, רבות מהמורות היו או תלמידות שלי או שכנות שלי שהזכירו לי את הימים השנה שהייתי בשדרות. פרופסור דוד אוחנה, תגיד לי, מי זה הלוב האליאב שלך? בעצם הרבה לא יודעים על מה נעשה איתך בשנות ה-80 ועוד לפני כן ואחרי כן. תן לי סיפור אחד. ארץ הצבי זאת האוטופיה הפוליטית החשובה ביותר שנכתבה ב-50 השנים האחרונות. לא לכל אחד יש מזל שדף כזה של ערב עם אנשים כאלה בשמחת תורה, וכששני ישראלים זוכים בפרס נובל על דבר נורמלי, לא על שלום ומלחמה, אז אולי מקרה ואולי גם מקרה. אני רצתי עם לובה כמספר 2 בבחירות ב-1984, והיה איזשהו מסע יחצני של לובה, שהיחצנים ביקשו ממנו לעשות את זה, לנסוע בסמי טריילר ממטולה ועד אלת. ואני עקבתי במכונית שלי אחר הסמי טריילר. אנחנו מגיעים למקום מסוים במרכז הארץ, ולובה מבקש מאיתנו לעצור ולהמתין לו. אף אחד לא הבין מה הסיפור. אני הייתי סקרן לדעת מי המאהבת של לובה. ואז אני רודף אחריו, בלי שהוא ידע כמובן, הוא נכנס לבניין מסוים. טוב, בבית לוינשטיין אין בדיוק מאהבות. זה היה בית לוינשטיין. הוא עולה לקומה השנייה, אני עולה אחריו, מסתר במדרגות, הוא ניגש לאדם בכיסא גלגלים, מוציא אותו מהחדר, אני רואה רק את גבו, אני לא מזהה אותו, והוא מדבר עם האדם, והאדם לא עונה, רק בוכה. הוא לא יכול היה לענות. הוא היה בימיו האחרונים, אף אחד לא ביקר אותו, כולם שכחו אותו, חוץ מלובה שזכר את ישראל גלילי. ישראל גלילי, היריב הפוליטי הגדול ביותר של לובה. בולי, זה לובה על רגל אחת, זאת אומרת, צריך להבין את הסיפור הזה של ישראל גלילי, של ההתחברות אז עם ההתנתקות, ההתחברות של מפלגת העבודה עם ההתנתקות של שרון. אתה רואה? דל פרגן. זאת אומרת, זה באמת, זה לא גלילי באמת של ההגנה ועם כל מפעלותיו באמת הציונים, זה גלילי של מסמך גלילי, של מפלגת העבודה בשעה הכי מחורבנת שלה. של מפלגת העבודה שמשקיעה, מתחילה להשקיע, יחד עם הליכוד, 100 מיליארד דולר
בגולם שאף ראש ממשלה לא יוכל להינתק ממנו, אפילו אם רוב המדינה תרצה. אם לובה ייזכר, הוא ייזכר על הרבה דברים. אבל זה הדבר החשוב ביותר של לובה ייזכר. שהוא הבין שאם אנחנו ממשיכים בדרך הזאת, בית שלישי לא יהיה. ואני אומר את זה בשמחת תורה, ואולי אפשר לאחר, ואני לא מדבר עכשיו פוליטית, אני מדבר פוליטיקה במובן האציל ביותר של פוליטיקה. על החיים של הילדים שלנו ושל הנכדים שלנו. זה לובה. מה באמת, לובה הזה שגר בקרל נטר הפולני הזה מעניין אותי? הוא בחור נחמד, יכול להיות לא לפגוש אותו. קודם כל, מילה עליב, קודם כל, מילה עליב. הוא רוסי, הלו. אבל לא לכל אחד במפלגת העבודה, בייחוד מזכ"ל המפלגה, יש ביצים. זאת זה אדם שעוזב את השררה. תראו לי אדם שעוזב את השררה בגלל רעיונות. וזה היה המורה הפוליטי שלי, כאשר ב-10 בפברואר 1983 היה רצח פוליטי בישראל, ששכחו אותו מזמן. אמילי גרינצווג נרצח בעקבות מלחמת לבנון. הקמתי תנועה בשם 10 בפברואר, והמוזמן הראשון לקבוצה היה כמובן לובה אליאב. שם התחברנו, ואנחנו חברים, ובעקבות לובה וגם בן גוריון ירדתי לדרום, ויש התנחלויות של הדרום, יש התנחלויות של השמאל בדרום, ניצנה, מדרשת בן גוריון, זה לובה. אני, בעקבות הפגישה המרגשת עם ישראל גלילי, רציתי לראות את האיש יריב, אבל גם חבר למפלגה וראש מטה ההגנה שנים, והוא באמת כבר לא יכול היה לדבר, ובכה כל הזמן מהתרגשות. והנה כשהייתי סניטר בבית חולים הדסה, לאחר מלחמת יום כיפור, לקחתי שנה והייתי סניטר בהדסה בתל אביב, ניגש לי עוד אחד מהסניטרים ואומר, לובה, פה הביאו איזה איש משלך, מאנשיך, איזה איש חשוב. וזה היה בני מרשק. בני מרשק היה יריב קולני שלי עוד יותר מגלילי. הוא היה יד ימינו של טבנקין. והנה אני מוצא אותו במחלקה אונקולוגית בהדסה, ואני מאותו יום ידי לא זזה מידו, שהוא קיבל את הטיפולים הכימיותרפיים, ואני הובלתי אותו בכיסא גלגלים, והוא מת בידיי, ומשפחתו, ביתו ובנו, הם ידידים קרובים שלי, והבן שלו, יואל מרשק, עובד יחד איתי בענייני הנוער העובד, ונוער התקם בניצנה עד עצם היום הזה. לובה, אני לא יודע אם זו אגדה או אמת, אבל יש איזה משהו שהתהלך בסיפורים עליך, שהיה פעם אפשר להצביע בעד גולדה או נגד גולדה, שתהיה ראש ממשלה, שלא תהיה ראש ממשלה, והנה אתה הכרעת את הכף ואתה הצבעת בשבילה, וכשאלו אותך, לא, למה עשית זה? ואתה אמרת, היא כל כך רצתה. עכשיו, אתה עשית לנו נזק גדול מאוד, לובה, על זה אנחנו לא יכולים לסלוח לך, בחייך, אתה עיכבת את השלום בלפחות איזה 100 שנה בעניין הזה. לא, זה כמו נגדה. הייתי חבר לשכה, ולאחר מותו של אשכול, באמת גולדה הייתה כאילו מועמדת, אבל היו דעות הנה, וספיר אולי היה מישהו אחר, היה אלון, היה דיין. ובישיבת הלשכה אני אמרתי לה מול פניה, וזה יוסי שריד מחכה אותי טוב מאוד עד עצם היום הזה, אמרתי לה, גולדה, אני הולך להצביע בעדך, נשלח, יש רצון נחוש להיות ראש ממשלה, ואנחנו צריכים מישהו שיהיה לו רצון נחוש. זה לא היה נהוג במפאי ומפלגה, לאף אחד לא רוצה כלום. כולם רוצים רק דין התנועה. כל אחד רוצה להגן בחלילה לאיזו גבעה, הוא לא רוצה כלום. אז צריך לבוא אליו ולבקש ממנו, הצעירים והמבוגרים והגמלאים, בוא תהיה לנו. ואני אמרתי לגולדה, לך יש רצון נחוש להיות ראש ממשלה, אני מרים את היד בעדי. ואז היא אמרה את המשפט ההיסטורי, קיבלת היא דינת נועה. וזהו, ואנחנו אז נתקענו, מה שנקרא, עם מלחמת יום הכיפורים ועם כל מה שבא אחר כך. The rest is history, שחקי שחקי
איציק סגב, אתה יודע יפה מאוד שלובה לא עבד רק במדינת ישראל, בארץ ישראל, בסביבה המקומית שלנו. הוא יעץ למלך חסן במרוקו מבלי שאף אחד ידע, כשכולם חשבו שאנחנו בכלל מסוכסכים ועם מלחמה גדולה מאוד עם מרוקו, והבן אדם עשה חקלאות במרוקו והיה היועץ האישי של המלך. ועבד באיראן במקומות כאלה ואחרים, והיה אצל מוסטפא אל-ברזני בעיראק. אינטרנציונל הייתי אומר, לא? תן לנו ככה, איציק, איזשהו סיפור אחד על איראן שיכול להסביר לנו איפה הדברים עומדים. אני רוצה דווקא להתחיל בנושא בני אברהם. למרות שפה לא רואים כל כך טוב, אני רואה כמה חברים שיחד הקמנו את בני אברהם, והלכנו לפגוש את ערפאת. ומאחר שגדלנו על הספר הזה, ארץ הצבי, הזמנו כמובן את לובה להיות היושב ראש ולהצטרף אלינו לפגישה לערפאת. היו פה הרבה חברים שאני רואה פה חלק, קרוב ל-70 חברים, שנסענו לערפאת והקמנו איתו תנועה בני אברהם, וערפאת כמובן דיבר ואמר שלא תהיה יותר מלחמה ורק שלום. על הבמה הזאת גם התארחו כל האנשים משם, על הבמה הזאת. וגם יוסי אלפי היה שם. כשפעם היה שלום, אתם זוכרים? וכפי שאתם יודעים, הוא בסוף הפר את כל ההסכם הזה, אחרי שיותר מ-5,000 ישראלים ו-5,000 פלסטינאים, זאת אומרת, עשו חילופי ביקורים הדדיים. בביקור הזה לובה הביא, מאחר ולפחות אנחנו היינו משוכנעים בארץ הצבי, אז לובה הביא איתו את הספר הזה ונתן אותו לערפאת. והיה איתנו מנשה קדישמן, ומנשה הקדיש את הספר ללובה, ולובה, אני מביא לך את הספר הזה בחזרה, כי זה מה שנשאר מהסכם השלום הזה ומבני אברהם. בעיקרון הפכנו מבני אברהם לבני הבל. בדרך כלל קדישמן הולך עם מכנסיים מאוד מאוד קצרים, אבל באותו יום החליט ללכת עם מכנסיים ארוכים. למה זה? זה בהשפעה שלך? לא, אנחנו לא התכוונו לספר את זה, אבל אתה... אז קדישמן בא עם מכנסי המשי, וכל הזמן סחף שקיות. אז אני אומר לו, מנשקה, מה אתה עם מכנסי המשי? ערפאת הומו. אז נעצר מיד ולבש את המכנסיים הארוכות.
אבל מה שאני רציתי להגיד לכם, שלובה ישב על יד ערפאת והעביר לו את הספר עם הקדשה, וקדישמן חתם, וזה למעשה סיפור אחד של אותה פגישה. עכשיו, האיש שהוא יד ימינו של בני אברהם מצד ערפאת זה הניאל חסן. הלובה פגש את הני כבר שנים לפני כן, ואני ניסיתי להביא את הני אל חסן לערב הזה. אני מדבר איתו לעתים קרובות, ומה שאני רוצה רק להגיד לכם, שחזרנו לאווירה המורעלת של איזה 30 או 40 שנה לאחור, כאשר הני אמר לי, סגב, אם אני אבוא, יארגו אותי ברמלה. אני פחדתי להגיד לו, והתייעצתי פעם עם לובו, שאולי יארגו אותו פה, או בתל אביב. זאת אומרת, המעגל הזה של בני אברהם, שאיתו התקדמנו, חזר לאחור שנים רבות. צריך להתחיל מהתחלה. ונעבור לאיראן. הסיפור השני הקצר הוא ניצנה, שלובה ביקש מאיתנו, בני אברהם, לעזור, לעשות לו קשר למצרים. ובאמת נסענו למצרים, משלחת של חברים, ושכנענו את יוסוף ואלי לשלוח משלחת מצרית ללובה לעשות שיתוף פעולה ישראלי-מצרי בניצנה. והגיעה משלחת מצרית בחירה בראשות הדוקטור, הגברת סוזן קמל. לפני חודש וחצי, כן. חודשיים. והם התרשמו מאוד, הם לא האמינו את קצב העבודה של לובה, בצהריים הם היו צריכים לנוח, לובה לא הפסיק אפילו לשנייה, ואנחנו מקווים שלביקור הזה תהיינה תוצאות של שיתוף פעולה מצרי-ישראלי בניצנה, במרכז שלך. יוסי כל הזמן מתעקש על הסיפור האיראני. אני הייתי באיראן והלכתי לבקר כמובן את חבל קזווין. זה החבל שלובה פיתח. אבל אני רק רוצה להזכיר לכם שבאיראן היו אז 53,000 כפרים. ולובה פיתח חבל קטן שהיו בו רק כמה כפרים. והפיתוח הזה לא הספיק. 300 כפרים. כן, 300. כל היתר היו במצב ירוד במאה ה-12 וה-13, והם הביאו את המהפכה. ובאחד הימים, לובה הגיע לבקר בחייבר כרמל. מי שמכם עוד לא היה, זה פרומו לביקור שם. זה מקום מדהים, זה מקום מדהים, וכדאי לבקר. גם אורי גורדון היה, וכל הקבוצות שלהם, ורוחלה וטניה. וישבנו שם, וסיפרו לו על המבצע של אברהם יפה הגה, להחזיר את חיות התנך לארץ התנך. וכל הזמן הם התקשו להבין, מה פתאום מתעסקים מהחזרת חיות התנך לארץ התנך, כי גם אורי וגם לובה התעסקו רק עם יהודים. אז בסוף סלח הדרוזי האחראי אמר להם שם, תראה לובה, אורי, תמשיכו אתם להביא יהודים, אנחנו נביא חיות. אבל מה היה הקשר האיראני? הקשר האיראני היה שהחמורים האלה מאיראן. בימים האחרונים של האימפריה, אני נתבקשתי על ידי אברהם יפה לעזור לו להביא את היחמורים לארץ. באמת הבאנו אותם. תן לי רק לדייק פה, איציק היה הנספח הצבאי האחרון באיראן. כן. זה היה תפקידו. כן. במסגרת הבאת היחמורים, שזה לא שייך, אבל הוא היה הנספח הצבאי. אז אני רק רוצה להגיד לכם שמארבעה יחמורים יש היום 650, ש-250 מסתובבים בנחל כזיב בגליל, והחיה הזאת היא נכחדה בכל העולם, כולל באיראן, המהפכה אכלה אותה כבר. אבל מה שיוסי מספר, שאז תפס את העניין, זה שבימים שהוצאנו את היחמור, אז התחילה למעשה השרידים של המהפכה. והיה צריך לקבל אישור להוציא, והמאשר, הסמכות המאשרת היה נאצי גרמני, שהוא היה מנהל גן החיות שם. ואני ומייק הלכנו אליו לקבל את האישורים. והנאצי הזה הבין שיש סכנה גדולה לאריה המלכותי, לשע היה אריה מלכותי, ענק, ונמר מלכותי, ושבאנו אליו בבקשה שיאשר את היחבורים, הוא חתם להולנד, לא לישראל, אז הוא אמר, סגב, יש לי אליך בקשה, אתה רוצה את החתימה, קח איתך את האריה המלכותי ואת הנמר המלכותי. אני הזדעזעתי בתוכי, אמרתי, בן אדם מתנדב לקחת שני יחמורים, ומוצא את עצמו עם אריה מלכותי ונמר מלכותי. אבל לא רק להסביר לך את רוח המהפכה, למחרת שהגעתי לקחת אותם, האמון הגיע לפניי וחתך אותם לגזרים בגודל כזה. ולא נשאר לא אריה מלכותי ולא נמר מלכותי ולא חבל קזווין.
חבל קזווין היה מבצע גדול ביותר שישראל עשתה אי פעם מחוץ לגבולותיה, במובן של תכנון ושיקום של חבל שלם שנהרס ברעידת אדמה. ואני מקווה עוד שהעבודה הגדולה שאני זכיתי לעמוד בראש הצוות הישראלי שעבד שם, משהו נשאר מהבארות, מהתעלות, מהגידולים החדשים שהכנסנו. ורק אספר לכם איך ביום השנה לרעידת האדמה הנוראה שפקדה את החבל עם עשרות אלפי הרוגים, ואנחנו התיישבנו בלב החבל הארוס, הגיע השח ופרדיבה והפמליה, הגיעו לקבל, לראות את הכפרים הראשונים, כפרים המודלים שבנינו, והם ביקשו מאיתנו, לפי החוזה שהיה לנו איתם, לתת דוח גדול באנגלית. אבל אנחנו רצינו להראות להם איזה מחווה, איזה ג'סטה, וביקשנו ממאיר עזרי ויהודים יוצאי איראן אחרים שיכתב גם על ידי יהודים דוברי פרסית טובה בארץ את כל הדוח הטכני המסובך, 400 עמודים, לכתוב אותו בפרסית. וזו הייתה הפתעה, ואני הגשתי את הדוח באנגלית לשח, ואחרי זה ההפתעה הייתה שהגשתי לו קרח גדול, הכל בפרסית, כל הדוח ההידרולוגי, גיאו-הידרולוגי, קלימטולוגי, חקלאי, הכל בפרסית, לתדהמתו, ואמרתי לו, זה מחווה לאחד מאבי אבי אבי אבות אבותיך, המלך קורש, שנתן לנו את הזכות לחזור לארצנו. זה לא אחד מאבי אבות אבותיו, אבי אבות אבותיו היו סרג'נטים של פרשים, אבל אבל הזאת הייתה מחווה יפה מאוד, מרגשת מאוד, ויש לי תמונה נהדרת, שהיום אני יודע שהשח נפטר, אתם יודעים, מסרטן אחרי זה, חוץ מפרדיבה וממני, כל היתר, השרים, בעיקר השרים, שרי השח, הוצאו להורג. כך שאני מקווה שעוד יבוא יום, אני מכיר את איראן היטב, עם גדול ועם חשוב, יבוא יום והם ינערו מעליהם את משטר האייתולות, שלפי דעתי מכניק גם אותם, ועוד נראה, גם אם לא בזמני, אז בעוד שנים נראה את ישראל מחדשת את הקשרים הנהדרים שהיו לנו עם איראן. לא הרבה יודעים על הקשרים האישיים שלך בימים עברו, ואנחנו הולכים הלוך וחזור כל הזמן, כי זה לא תוכנית אלו הם חייך, אלא אנחנו פשוט מחטטים בסיפורים של המדינה הזאת, ובאמצעותך. אתה בעצם משמש לנו כמו האצבע הזאת של פסוקו, אתה יודע, אתה מסמן לנו על מה אנחנו הולכים לספר. ביאליק היה איש שקרב אותך אליו, ואתה היית מבלה איתו כילד. יש אנשים שאמרו, מה, לובה היה כמו הבן שלו. זה נכון? לא היו לו ילדים, הוא היה ערירי, אולי זאת הייתה הסיבה שהוא טיפח אותי. זה היה כתוצאה, חלק מדי יודעים, אני סיפרתי, הייתי תלמיד בית ספר יסודי, והייתה התחרות לחיבורים, הוא אהב את החיבור שלי, הוא ביקש את הילד הקטן בן ה-11 לבוא לראות אותו בבית ביאליק של היום, כמובן בית נהדר, אני הלכתי בחיל ורעדה, וצלצלתי בפעמון וקפץ עליי כלב. החיבור שלי היה על כלב, ואני אוהב כלבים מושבע. תפסתי את הכלב, קפי שמו, ואחרי הכלב בא ביאליק. ואחרי זה היו שנתיים מאוד מאוד מיוחדות במינן ויפות של משורר לאומי, ילד קטן, איתו לבית הכנסת, לאוהל שם בתל אביב. אחרי זה הוא עבר לרמת גן. לרמת גן זה סיפור מאוד יפה. ויש כמה תמונות של תמונה אחת, אני מצולם איתו, וישנה ההקדשה שמשמשת המוטו, הלוגו של חיי, עומד האיש כבד גוף, ועל ידו ילד קטן עם ברט, ועל זה הוא כתוב, רילובה, זה שם רוסי שנתנה לי אומנת רוסייה במוסקווה, שמי הוא אריה, לובה נדבק אליי, אריה, לובה אליאב, אז הוא כתב לאריה לזיכרון, היקל קצבי וגיבור כארי, לעבוד עד עבודת עמך. והלוגו הזה מלווה אותי כל הזמן, מפני ש
האריה והארי בקבלה, לא צריך לחכות למדונה, הארי בקבלה הוא שווה לגיבור. אז לביאליק זה היה יקל קצבי וגיבור כארי, זה משהו מחזל וקבלה. וכך יצא שאותה טניה שסיפרתי לכם עליה, היא טניה לבית צבי, לבית צבי. והיא היחידה ששרדה ממשפחתה, ואת הילדים, כמובן קראנו את כולם, צבי, אופרה, אייל, אך כך יש לנו יעלים, איילות, אופרים, ונולדו לנו תאומים לא מזמן, נכדים, אז הצעתי להם, וזה מגיע לשב, יש לי עוד שני שמות, אימפלה ויחמור, אבל איכשהו הם לא קראו להם, קראו להם בן ואדם. אז רגע, אז אני לא מבין, כשאני בא אליך הביתה ואני שומע את טניה מדברת איתך, היא קוראת לך ארתור, על שום מה? כן, זה היה אותו סיפור, הרי אנחנו היינו בהפלה וכמובן גם בעבודות המוסד היינו לא בשמות שלנו, והשם שלי היה ארתור, המעפילים הכירו אותי בתור ארתור, לא ידעו את שמי לובה, והיות וכשהיינו במחנה המעצר בקפריסין כבר היינו זוג, אז אני לטניה ארתור עד עצם היום הזה ועד יומי האחרון. תודה. הנסיך ארתור. אתם מוזמנים להצטרף. אני רוצה רק להוסיף, אני מכירה את לובה כבר כמה וכמה שנים. זכיתי להכיר אותו דרך ידידינו המשותף אורי גורדון, ויצא לי לשמוע אותו רבות מדבר, נואם, נושא דברים, ובאמת תמיד באיזושהי פינה, באיזשהו רגע, הוא היה מצטט כמעט תמיד, עד היום מה ששמעתי, איזושהי שורה משיר או אפילו בית משיר של ביאליק, נכון? אז זהו. אז בחרתי באמת בשיר כל כך יפה של ביאליק, הכניסיני תחת כנפיך. הכניסיני תחת כנפיך מה זאת
מספרים סיפורים עם יוסי אלפי ושרים גם שירים וזה נחמד מספרים סיפורים עם יוסי אלפי עם סיפור טוב אתה לא לבד מספרים סיפורים עם יוסי אלפי בוא תשמע עוד סיפור יהיה נחמד